היא מתקרבת. שיער קצר, חזה זקור, ז'קט יקר, מחרוזת קורדית לצוואר, היא מתיישבת. עושה שלום, עושה... בוקר טוב לצופים שלנו ובוקר טוב מיכל, מה העניינים? האמת, על הפנים. אתה לא מבין, חזרתי אתמול מדייט זוועה. זוועה? מה כבר קרה? הוא לקח אותך לאכול בקרנף? תאמין לי, דייט בקרנף היה יכול להיות יותר מצלח ממה שעברתי. טוב, עכשיו סיכנת את הכאב, תספר לי מה הלך שם. טוב, אז פגשתי אותו לפני שבועיים, במסיבת פתיחה של השנה. הוא ראה שאני כזה לא מרגישה טוב, הציע לי טרמפ לדירה. כשהגענו לדירה, הוא ביקש את המספר טלפון שלי. תכלס, הוא היה ממש חמוד. סטודנט לפיזיקה והנדסת חשמל, זרמתי איתו. מה זה זרמת? אני במקומך הייתי שם לו את הבת וסוכר איתו קרב על מהמעונות. כן, בטח. קיצר, אחרי שבועיים של שיחות בוואטסאפ, הוא הציע לי שאני אפגש בלנדבר. ניסיתי להציע מקומות אחרים, אבל תכלס הוא ממש התעקש. כנראה יש לנו עסק עם בחור שאוהב רוז עלייך. יותר בכיוון של בחור שלא אוהב מקלחת, אתה מבין? היה לו ריח סיוט. מה, ממש נורא? ממש. לא הצלחתי לנשום. כאילו הוא סיים עכשיו ריצה, זרק על עצמו איזה טוניקה של סטטיק ובמילה אפילו לא לובשים. לא יודעת. שמי, מיכל, נראה, נפלת מה זה חזק. מה זה חזק? חכה שתשמע איך זה ימשיך. אני כבר מת לשמוע, אבל רגע לפני, אם ריח של ריצה וטוניקה פחות עובד בדייטים, אז מה כן עובד? נתחיל בזה שתשמרו את כל הג'ינסים מהבר מצווה שלכם, חולצות גזורות, פליזים מהצבא, תשאירו בבית. תלבשו איזה מכנס כחולצה מכופתרת, בהירה, משהו צנוע, לא צעקני. קצת בוסם, אף פעם לא מזיק. מגניב, יש לך אולי איזה טיפ גם בשביל המאזינות שלנו? בנות המין היפה, תלבשו על עצמכם איזה ג'ינס מחמיא, סמנה חמודה, שדרוגות ותעלוק עם אקססוריז מגניב, צעיף, תכשיט, כל דבר אחר. אבל אל תגזימו, זה לא חתונה. עדיין. קבענו שם בתשע, התלבשתי כמו חתן. עוד רגע ניפגש, אני כמעט מוכן. טוב, מיכל, אני כבר מת לשמוע איך הדייט שלך המשיך. אחרי שהוא התחיל רע, המשיך נורא. טוב, יאללה, תתחיל לשפוך. הגענו למסעדה, ניגשה לנו מלצרית, נותנת לנו תפריטים, אז הוא איזה מסתכל עליי, אומר, על האיסטור, איזה מחירים, לא זכרתי שכזה יקר פה. וואי, וואי, באמת על האיסטור. קיצר, מפה לשם, הזמנתי סלט חלומי, הוא הזמין הפוך. מה, אולי ערב? ממש, ברגע שהגיעו המנות, אומר לי איזה סלט מגרה. קיצר, ביקש מהמלצרית עוד צלחת. לא מספיק שהוא לא מזמין לעצמו, גם לקח לי את כל החלומי. מה? עד החלומי. אבל בוא ננסה רגע לשים את כל העניין של האוכל בצד. איך הייתה השיחה, היא זרמה? אם אתה כבר שואל על השיחה, היא זרמה רק לכיוון אחד. מה, איזה כיוון? לבית. הוא לא הפסיק לאכול לי את המוח. ניוטון, פיתגורס, איינשטיין, כל גיבורי הילדות שלו סיפר לי. מה, ולא ניסית את לשנות השיחה? בטח שניסיתי, כל כמה דקות שהוא הפסיק קצת לדבר, ניסיתי כדי להשחיל איזה מילה, אבל אין. הבן אדם היה מנותק לגמרי, הוא שקע בפלאפון, שום דבר שאמרתי לא באמת עניין אותו. וואלה, איזה קטע מסריח. לגמרי, דמיינתי את הדייט הזה, מה זה אחרת? אין, אסור להתנהג ככה בדייט. אז איך כן צריך להתנהג בדייט לפי דעתך? כשאתם יושבים מול בת הזוג שלכם או בן הזוג, תנסו להתרכז רק בהם. תשאלו דברים שמעניינים אתכם, ודברים שהייתם רוצים לדעת עליהם, תספרו על עצמכם קצת. תנסו מדי פעם לשבור את הקרח, להפיג את המתח עם איזה בדיחה, חיוך. ותגידי כמה זה נורא אם מדי פעם אני זורק איזה מבט קטן ככה לפייסבוק. אלא עדיין אתה חייב לשחרר את אריאן קופנשנס. ולשאר המזינים שלנו, שאתם בדייט, תעזו קצת את הפלאפון, קחו לעצמכם איזה שעה, שעתיים של הפסקה. פשוט תהנו מהסיטואציה. האהבות הראשונות שלי מתוקות. המתוקות האחרונות שלי משונות. לא מבינות שאצלי אהבה זה כבר פסה. בלי נרות וכינורות, או לפחות אני מנסה. טוב, אז מיכל, תני לחשך הדייט הזה נגמר. הבחור שילם ונפרדתם כידידים. אחרי כל מה שסיפרתי לך, נראה לך שיהיה סוף כזה נורמלי? שמי, לא חשבתי שהוא יכול להפתיע אותנו. יכול, גם יכול. הגענו לרגע הגורלי של הדייט. הכינוח. פחות, החשבון. האמת היא שכבר לא ציפיתי לכלום, בטח שלא ישלם על הדייט, אבל מה שקרה אחר כך היה התסריט הכי עזוי שיכולתי לדמיין. הוא אמר לך שהוא הולך להביא את הארנק מאוטו וברח בלי לשלם. כמעט. קיבלנו את החשבון, הסתכלתי עליו, הוא הסתכל עליי, פתאום הוא מכניס את היד לכיס, מוציא את הארנק שלו. אין, חבר'ה, זה גבר, למרות שהדייט לא משהו, הוא משלם. תכלס, גם אני חשבתי ככה.
אבל פתאום הוא שולף בהתלהבות זיכוי של 10 שקל, מניח אותו על השולחן ואומר, הטיפ עלייך, סבבה. גבירותיי ורבותיי, נשבר שיא חדש של קמצנות וחוסר מודעות. באמת, אין, הייתי בהלם, אף פעם לא היה לי דייט כזה נורא. אני מקווה שלמרות שעה על הפנים חתקת את זה בנחמדות. ממש השתדלתי, כשיצאנו מהמסעדה הוא שואל אותי, מתי נפגשים שוב? ניסיתי לרמוז לו בעדינות שלא יהיה שוב. נהיין לך שהוא לא הבין. ממש. החלטתי להיות חדה, ברורה, אמרתי לו, אני לא מנועת יותר, רצת איתך. אחלה מסכן. אל תדאג, הוא נקם לי בדרך שלו. מה הוא עושה הפעם? הוא לא החזיר אותי, ועליתי את כל הדרך, העלייה עד למנות ברגל. איי, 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 לא כיף בכלל. איך את חושבת שצריך להתנהג בדייט? אני חושבת שאם הדייט לא זרם, ולא תרצו לפגוש פעם נוספת, אז בנות, תקחו את החלק שלכם, תשלמו את החצי שלכם, ותסבירו לו בנימוס, שאתם לא חושבות שזה יעבוד. אבל אם אתם רוצות להיפגש שוב, אז תעשו את זה בכיף, בנחמדות. חד וחלק, רק ככה לא מפתחים ציפיות את הצד השני. שתשלחי לי עוד עכשיו, יושב פה בבית ומחכה, שום דבר לא קורה בכלל. טוב, מיכל, הגענו לסיומה של עוד תוכנית. האמת שקצת לא נעים לי להגיד, אבל... מה? אני איפשהו שמח שהלך דייט לא מוצלח. למדתי המון דברים חשובים היום על דייטים. אם אתה שמח, אני שמחה. ולכם המאזינים והצופים העיקרים שלנו, אני מקווה שלמדתם היום איך להגיע לדייט בצורה הכי מרשימה ויפה, שהצלחנו להעביר לכם איך להפוך דייט למפגש מוצלח, חווייתי, וגם אם החלטתם שאתם לא רוצים להמשיך, תעשו את זה בהתחשבות הנחמדות. ואני רוצה לאחל לך, מיכל, ולכולנו דייטים כיפים, חווייתים ומעניינים. תצחקו, תאהבו ותכירו אנשים חדשים. תודה רבה למפיקת התוכנית שלנו, ליאור תושיה, שדרך אגב היא רווקה, חברים. ולבחור שלא ראה פחד מימה והיופי לא בגד בו, תכנן השידור האלוף והעורך המוזיקלי שלנו, אילון זוטה. אנחנו נחכה לכם כאן, באותו מקום ובאותה שעה בשבוע הבא, עם עוד טיפים חשובים וסיפורים מהחיים.